הגנה, התקפה, הטסתי אותו. נכון? הטסתי אותו מכאן, עם מבט אליו, מסתכל שנייה על הכיסא, תופס את הכיסא, בום! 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 עד שאני יכול לעשות ככה, להניח את הכיסא, ללכת, להוציא גם את מהכיס, תקשר למאה, תעבור לאסוף, יש פה איזה משהו פה דומה לגופה. בסדר? אוקיי? למה אני מדבר אחד? שיצילו אותו? לא? הוא יעשה את זה עוד פעם. לא הגיוני. אני לא הייתי תקשר למאה. תקשר למאה, שבוא לעשות את זה. לכלוך על הכביש. בסדר? שוב. שימו לב. תקף. הגנה, אגרוף, בעיטה, שלח. ירדתי, אני כל הזמן עם מבט אליו כדי לראות שהוא לא חוזר. בסדר? תופס את הכיסא, בום! דופק אותו בתוך הראש. מכה, עד שאני מסיים. ואני רואה שאני באמת מסיים. שהוא כבר על הרצפה. אוקיי? נניח אם הוא על הרצפה, אבל אני באמת רוצה להמשיך, אז אפשר קצת להמשיך, לבטל שהוא באמת לא יכול. ואז תקשר למאה. בסדר? יש לי שאלה, מה אתה מגיע לבטן? מרכז מסה. בסדר?